בזריזות, בזריזות, לשבת בבקשה, ללמוד תורה. מתן היקר, בזריזות, מתן, אנחנו באמצע צילום. אפשר יותר מהר, אפשר ביצה יותר קצת? היה לנו זמן כזה בערך, ולעשות סרט כזה. וכל השחקנים כזה. וכל הערכה של זמן זה משהו שתמון בהרבה משאבים וכסף. ותאמין שהכל פה זה באמת, באמת כאילו הכל משחק, אבל ברמה, ברמה גבוהה, שאם פתאום באמצע הצילומים נהיה שקיעה ועדיין אני צריך שמש, אז נשים פה איזה מנורה ככה ענקית ומה שנקרא נעשה שמש. מכל הזוויות ומכל העניינים, ושלא יראו פה ושלא יראו שם, ויש לך צל פה ויש לך פה מראה. קל, לא מסע. חזרה אחורה בבקשה, האוזניות מתנדדות, המצלמה לא מכוונת והתאורה השתנתה באמצע. בזריזות, בזריזות, בזריזות. סלע אחת לוקחת לך כאילו 8 בבוקר עד 1 בצהריים, חצי יום, סצנה אחת. ולפעמים כשהלחץ קצת גבר, אז אתה רואה שאלה ניסה לשמור על קור רוח ועל מה שנקרא נחת, ולא לכרוס או לא להילחץ. ולפעמים זה נורמלי, כל אלה בן אדם כאילו נבנה איזשהו לחץ מטורף, ולפעמים הקטעים שהוא היה עוד צועק על מישהו זה, ואז הוא היה מיד כאילו קולט את עצמו, וזה... הוא היה כאילו צועק, אבל מה זה? סליחה, סליחה, אני צריך בבקשה שתסיק. זה היה משהו מעניין כזה לחיים, שגם אם כאילו סטיתי עם הגבולות שרציתי להציב לעצמי, אז מיד במקום לעשות צעד אחורה, תקן ולהמשיך הלאה. ויצא כזה סוג של מילה שחזרה על עצמה מלא ומלא פעמים על ידי הבמאי שלנו. כלומר, בזריזות, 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 הוא אוהב לעשות דברים בזריזות, אבל מדויק. בוא תכניס את התיק עכשיו, בזריזות, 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 בזריזות. שהסאונדמן שלנו לב התחיל, שהוא זרם איתנו אגב בכל הקטעים מוזיקליים, כפרה עליו. אז הוא התחיל לעשות איזה קטע כזה שזה נשמע כמו איזה זמזום של דבורה, והתחיל איזה שיר כזה. בזריזות.